לתיכון למדעים ואומנויות בירושלים. ובאה לנלפוץ בשיביידה. מופיע יד ופורס. كنتش عارف انهم ذئب العرب هون. اكيد هلك مبسوطين فيك، لا؟ دانيال من تخنيت المعرفه الخبراتيه של بيت سفر المدعين. يوناتان تكير ده يد؟ انا فتحت يدات. تقول لي بالعربيه؟ انا بحبك. انا بحبك اكثر. شو ما عرفتش لك صاحب لك واحد يهودي من غير عاهه؟ تدري شاف بام لو رايتي يوناتان سمح كما شو هي ايتها. לפעמים אני שוכח שאתה ערבי. כן, האמת שגם אני. תמיד יהיה מישהו שיזכיר לך את זה. לחיים. הייתה לי שיחה עליך עם אמא שלי לפני כמה זמן. אז תגידי לי שאת מכורה לסמים, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר ערבי. אני לא רוצה להיות לבד בבית עם יונתן. אני לא אחזיק מעמד. בוא תהיה איתנו. אנחנו ממש דומים, לא? עדות בבקשה. עדנה, את האמא?